היינו בבית נטוש, וכדי להבין מה קרה שם, אתם צריכים לצפות עד סוף הסרטון. בואו נתחיל. היי, אני מעיין. זה מעיין, תכירו. סרטון ראשון שלי בבויוז. מעיין, אתה יכול לדבר יותר בלחש, אנחנו בבית סודי. ויש פה את חברי הנאמן רומי. היי. זה רומי, ואיך אני אגיד את זה בצורה יפה? הוא קצת טמבל. ועכשיו אנחנו הולכים לעשות לכם פה סיור. פעם ראשונה שאנחנו כאן, כל מיני דברים מסוגרים. התקרה כאן קרסה לכאן. אז עולים למעלה, מה אתה רוצה להוביל? נראה כאילו אנשים כבר היו במקום הזה. אני בטוח. יש פה חדר? בוא ננעל אותך בפנים. לא, זה בוא. אוקיי. יש פה חדר, לא מעניין. יש פה את צלע בחוץ, הכל כאן פתוח, אין פה דלתות נעולות שזה ממש טוב. חוץ מהדלת אחת, מה יש פה נשל של נחש. אנחנו לא רוצים להיות על אותו מדרגות באותו הזמן כדי שלא יקרוס עלינו הכל. אז אנחנו עולים אחד אחד, הנה הוא סיים. עכשיו אני עולה. תראו, יש פה זולם. נראה כאילו כבר אנשים... זה ממש מסוכן כאילו. אוקיי, זה ממש מסוכן פה. אנשים היו פה. אני די בטוח שאנשים היו כאן. ואני די בטוח שזה זולה של אנשים. יש כאן כיסאות וספות. ועכשיו... ב100% לאנשים היחידים. לקחתי משהו כזה למקרה. אין מה לראות פה. יש שם חדר מאחורה בלי כלום. שאפילו אין מה לראות אותו, ראינו אותו בהתחלה. ועכשיו אנחנו רוצים להיכנס לחדר. שלא נכנסנו אליו. הוא אחד המפחידים. ואני לא הולך להיות אחרון, אני הולך להיות ראשון. אני לא הולך להיות ראשון, אני הולך להיות אחרון. תקשיבו, צריך להתקלט. כן, יש פה. יש פה מלא סיגריות. אנשים לגמרי היו פה. יש כאן מישהו? אין פה אף אחד, תיכנס, לא להיות פרנואיד. אני את הראשון. תראו איך צריך להיכנס כאן. צריך משחק. עד שרומי נכנס בדבר הזה, רק מזכיר לעשות לייק ועוקב. רק ככה נוכל להמשיך לעלות עוד סרטונים. אני מסתכל עליי, מול זה הטאבלט. טוב, אין פה מה לראות. חשבנו שזה יהיה משהו מטורף. יש משהו בנעל. לא מצאנו כלום, לא בראשונה ולא בשנייה. ואז מצאנו משהו מוזר כזה. אתם תראו עוד. מה כתוב פה? SOS PSNI. שזה אומר? לא יודע. SOS זה הצילו. PSNI. ואז זה קרה. אומייגאד. תראו. יש כאן משהו, כאילו, כן של זה, יש כאן אופניים. אין פה כלום. טוב, אל תנשום אבל מהפה, זה מסריח פה רצח. יאללה, כנס. תראו, אנחנו צריכים להיכנס פה בירידה, כי אין פה מדרגות. נראה לי שחרבנו פה, זה היה שירותים של ההומלסים, או שלא גר פה. יש פה אופניים. אתה רואה? המדרגות האלו... תראו, יש כאן כדור טניס. יש פה דברים. תראו. מלא. כן, יש פה שתי מנורות שלוש, נכון. והנה הדבר המדהים הזה. טוב, אין פה יותר מדי מה להראות חוץ מזה שיש פה קקי חבור. תראה, זה כף רגל קטנה. באמת כף רגל משונה, אבל זה לא משנה. יש כאן עוד אופניים. אז זהו, חוץ מאופניים וכמה חרא זרוקים על הרצפה, לא מצאנו באמת. זה היה הסרטון. זה היה הסרטון של היום, ונתראה בפעם הבאה בעוד סרטון של בויז. כמה סרטון נגמר, מעניין מה הוא יהיה. לא צריך יותר ללחוש. בויז. ותודה רבה שצפיתם. כנראה הוא יהיה עוד איזה פעם הבאה, בית נטוש או משהו, וזהו, נתראה בפעם הבאה.